ילדים, ברוכים הבאים, זה החדר בריחה שלנו, זה ויברח. היום ויברח הגיעו לנו, הפעילו את בית הספר מכיתות א' עד ו', כולם היו פעילים, כולם היו באטרף לפתור את החידות, שווה. היום עשינו את פעילות ויברח עם כיתות ח' ומאמן, השכלנו, חידשו לי דברים, למדתי דברים חדשים, הילדים נהנו ברמות, כולם אחד אחרי השני, ממליץ בחום. תודה רבה לויברח, שבאמת אסור לנו ויברח, ולקחו אותנו לבאמת מסע. הילדים נהנו, אני נהניתי, לי היה הכי כיף בעולם, באתי פעמיים, ואם יש פעם שלישית אני אבוא שוב פעם. מדהימה. אחלה.